שלום לאליהו רביבו, חבר כנסת חדש מטעם סיעת הליכוד, ברוך הבא. שלום, תודה. אז מה התוכניות? הנה, הגעת לכנסת. אני מקווה שבעזרת השם אני אצליח למלא את שליחותי נאמנה. חרטתי על דגלי שלושה נושאים שהם בליבת החברה הישראלית. האחת זה העמקת הזהות היהודית בארץ ישראל, השנייה זה הנפת דגל המשילות, והשלישית זה עידוד עסקים קטנים ובינוניים. אם אפשר שאלה על הזהות היהודית, אם אתה יכול לפרט מה למשל צריך וראוי לעשות בעיניך? תראה, אנחנו מסתובבים היום בארץ שלנו, שזו מדינה שזו זכות לחיות בה, אבל גם חובה. לא הגענו לכאן כי הייתה ארוחה ומוכנה, לא הגענו לכאן כי זה בהכרח היה נוח. הגענו לכאן אחרי 2000 שנות גלות. זה הציווי שהשאירו לנו אבות אבותינו הקדמוניים. ואני פוגש יותר ויותר בני נוער ואפילו אנשים מבוגרים שלא מחוברים לשורש היהודי שלנו. לא יודעים מי קבור במערת המכפלה, לא יודעים מה המורשת שלנו כעם היהודי ומה עברנו בשביל להגיע לכאן. אבל בוא נוריד את זה רגע לחקיקה. אתן אולי חוק אחד שראוי, החלטת ממשלה, בנוגע לזהות היהודית. תראה, חוק אחד שאנחנו נצטרך קודם כל לוודא שיעגן באופן ברור את השמירה על הסטטוס קוו. לעולם, לעולם, בחוק יסוד אנחנו נצטרך להכניס את זה. לא יוכלו לחשוב על זה בכלל, שיכניסו חמץ לבסיסי צהל בפסח ולבתי חולים. כולם צריכים לדעת, לא משנה מה דתם ואמונתם. מדינת ישראל היא מדינת העם היהודי. וכל מוסדות המדינה והמשרדים שנותנים שירות למדינה, מטעם המדינה ולאזרח, יצטרכו להתנהג על פי הקווים הברורים האלה. לסיום, דיברנו על זהות יהודית, חבר הכנסת סמוטריץ' אומר, צריך שהכדורגל יפסיק להיות משודר ובעצם שהמשחקים הוא בשבת, דעתך? שלא יתופעל בשבת, מה שנקרא, מעבר למשודר. תראה, כפי שאמרתי, אנחנו לא באים להיות חריגים, ואנחנו שומרים על הסטטוס קוו. אין ספק שבהידברות ניתן ונכון לקדם נושאים. הלוואי ואיגוד והתאחדות הכדורגל, שהם גוף עצמאי, ישכילו להבין זאת. להבין מה שצריך. שנכון יהיה שמשחקים לא יתקיימו בשבת, אדרבה, כדי לא להפלות מגזרים אחרים, אדרבה, כדי ליצור אינטגרציה חברתית, יש לא מעט חופשי כיפות, ושומרי מסורת שהם לא חופשי כיפות, שמועדי כדורגל. נכון. אנחנו נסיים עם זה, אז שוב, מזל טוב גדול, ותודה שהגעת לנו. תודה רבה.